ראשית, קוראים לי איתי לוי, אני מהמחלקה למדעי כדור הארץ וחוכבי הלכת, והיום אני רוצה קצת לספר לכם על מאדים, גם איך נראית האטמוספירה שלו היום, איך נראית האטמוספירה שלו פעם, ואיך בעצם הגענו מהאטמוספירה של פעם לאטמוספירה של היום. התמונה הזאת, המקור שלה באיזושהי קריקטורה שצצה בעקבות רעיון לעשות איזושהי תוכנית ריאליטי ולשלוח 8 מתמודדים למאדים, משהו שהוא חד-כיווני בידיעת המתמודדים. ואם הרעיון נשמע קצת הזוי, אז זה לא מפתיע שהתוכנית היא תוכנית הולנדית, אז מישהו איפשהו באמסטרדם באיזושהי הזיה חשב שזה יהיה רעיון טוב לעשות תוכנית האח הגדול במאדים. אז יכול להיות שדברים בסגנון הזה אנחנו נראה בקרוב. זה יכול להיות נחמד לפחות עד שהם יאכלו את המשתתף החלש ביותר. אוקיי, אז בואו נתחיל. רציתי להתחיל עם כמה השוואות בין כדור הארץ לבין מאדים. זה נותן איזושהי נקודת רפרנס טובה להבין את ההבדלים ואת האבולוציה השונה של שני כוכבי הלכת האלה. קודם כל, מאדים קטן, הרדיוס שלו קטן בערך ב-50% מזה של כדור הארץ, הוא בערך חצי בגודל, הוא בערך עשירית במסה. הכבידה שלו כתוצאה מהמסה היותר נמוכה היא בערך שליש מזאת של כדור הארץ. אורך היום הוא בערך, סליחה, אורך השנה הוא בערך פי 2 משנה של כדור הארץ, זה נובע מזה, מהמסלול היותר רחוק שלו מהשמש בעצם. המרחק שלו לשמש הוא בערך פי 1.5 מהמרחק של כדור הארץ, וכתוצאה מכך הוא מקבל רק בערך 40% מכמות הקרינה שכדור הארץ מקבל. היו הרבה מאוד משימות ש טסו למאדים, יש כאן איזשהו, לא ספרתי את זה אף פעם, אבל זה נראה לי משהו כמו 30 ומשהו. מתוכן 5 נחתו על פני השטח, חלקם היו דברים שעמדו במקום, כמו וייקינג 1 ו-2 והפיניקס, חלקם היו כאלה שיכלו ויכולים לנסוע ממקום למקום. המארס אקספלוריישן רובר זה אלה שנמצאים כאן, אחד מהם כבר פועל בערך 10 שנים על מאדים, הם תוכננו לפעול 90 יום, והם, אחד מהם עדיין פועל אחרי 10 שנים על, על, על פני השטח. הכלי הכי חדש שנשלח לשם לאחרונה זה המארס סיינס לבורטורי, קיוריוסיטי, שהתחיל לעבוד שם לפני כ-2 שנים. זה כלי רכב מאוד מאוד גדול, זה נראה כמו חיפושית, פולקסווגן, מבחינת הגודל. ויש לו, הוא מונה על ידי קור גרעיני והוא אמור להיות שם הרבה מאוד שנים. חוץ מאלה שנחתו, יש הרבה מאוד לוויינים עדיין במסלול סביב מאדים. קשה לראות את זה, אי אפשר לראות את זה מאיפה שאתם יושבים, אבל אחוז לא מבוטל מהמשימות האלה התרסקו או באטמוספירה או פגעו בפני השטח, ובעצם לא סיפקו נתונים בשום שלב. אבל יש עדיין הרבה מאוד לוויינים וכלי רכב שנחתו, שמספקים לנו הרבה מאוד אינפורמציה על מאדים. אחד מהנתונים שיש לנו באמצעות אלטימטר שמשתמש בלייזר, זה הטופוגרפיה של מאדים בעצם. ומה שרציתי כאן להראות זה בעצם את הפרשי הגובה העצומים במאדים, משהו שאנחנו לא רגילים לראות בכדור הארץ. בין הנקודות הגבוהות ביותר לבין הנמוכות ביותר, יש משהו כמו 20 קילומטר. מה שעוד אפשר לראות פה, זה יהיה חשוב בהמשך, זה שיש איזושהי חלוקה, מה שנקרא דיכוטומיה של הקרום של מאדים, בין הדרום שהוא גבוה יותר, לבין הצפון שהוא נמוך יותר. אתם גם יכולים לראות שהדרום הוא מחוטט יותר, והצפון הוא יותר חלק. והסיבה לחיטוט הזה זה בעצם מכתשים, שהם כתוצאה מפגיעה של מטאוריטים. בעצם מטאוריטים שמקורם בחגורת האסטרואידים, הגיעו למאדים, עברו דרך האטמוספירה המאוד דלילה שלו, ופגעו בפני השטח, והם בעצם יצרו את כל הבורות האלה.
מה שזה אומר לנו על החלק הצפוני של מאדים זה שהוא הרבה יותר צעיר בגיל מהחלק הדרומי, הוא צבר פחות פגיעות של מטאוריטים. מה שעוד אפשר לראות כאן זה על נקודת המגע בין החלק הנמוך הצפוני לחלק הגבוה הדרומי, יש בעצם שרשרת של הרי געש שאנחנו לא רואים בהם פעילות, הם לא פעילים בכמה עשרות שנים האחרונות, והערכה היא שהם היו פעילים עד לפני כמספר עשרות מיליון שנה, אבל יש עדויות נוספות שרוב הפעילות הוולקנית, גם באזור הזה של הרי הגעש שנראים גדולים ופעילים, היא מלפני יותר מ3.5 מיליארד שנה. זאת אומרת, רוב הפעילות הוולקנית, וזאת הפעילות הוולקנית הצעירה ביותר במאדים, פחות או יותר, היא מאוד מאוד עתיקה, קרתה לפני 3.5 מיליארד שנה ויותר. מאדים הוא כוכב לכת של קיצוניות, יש בו את ההר הגבוה ביותר במערכת השמש, שזה אולימפוס מונס. אם אנחנו משווים אותו להרים בכדור הארץ, הגובה שלו הוא 22.5 קילומטר, לעומת האברסט שהוא כמעט 9 קילומטר, והוואי שאם אנחנו סופרים מקרקעית האוקיינוס עד למעלה זה בערך 10 קילומטר, משמעותית יותר גדול מההרים הכי גדולים שיש לנו בכדור הארץ. יש שם גם את הקניון העמוק ביותר, הארוך ביותר והעמוק ביותר במערכת השמש. האורך שלו הוא, הנה ארצות הברית בשביל הסקאלה, כמה אלפי קילומטרים, וההבדלי גובה בין השפה שלו לבין פנים הקניון, זה גם משהו, זה כמו, משהו כמו 10 קילומטר. קניון עצום. שם גם את המכתש הגדול ביותר במערכת השמש, זה מכתש שנוצר כתוצאה מפגיעה של גוף עצום, שיכול להיות משהו כמו הגדול של הירח שלנו אפילו יותר. זה נקרא הלס בייסין, הנה אירופה בשביל הסקאלה. אז בעצם אנחנו רואים במאדים הרבה מאוד מבנים עצומים בגודל שלהם. עוד כמה השוואות לכדור הארץ. בכדור הארץ יש לנו טמפרטורה ממוצעת של כ-15 מעלות, ואטמוספירה שמכילה בערך 1000 מיליבר, בעיקר חנקן וחמצן, נראה את זה עוד שנייה. במאדים יש רק 6 מיליבר, בערך 6 אלפיות ממה שיש לנו בכדור הארץ, והטמפרטורה הממוצעת היא בערך 50 מעלות מתחת לאפס. יש הבדלים משמעותיים גם לא רק במסה של האטמוספירה, אלא גם בהרכב האטמוספירי. כמו שאתם בוודאי יודעים, אז בכדור הארץ אנחנו מדברים על כ-80% חנקן וכ-20% חמצן, עם קצת ארגון ובערך 0.04% CO2 כיום. במאדים, כמובן פחות מסה, אבל הרוב הוא CO2, עם בערך 2% ארגון וחנקן ומעט מאוד חמצן. בעצם אנחנו רוצים להבין את האבולוציה של כוכבי לכת כתופעה כללית, אנחנו רוצים להבין גם את ההבדלים האלה במסה וגם את ההבדלים האלה בהרכב, ועל זה אני אדבר בהמשך ההרצאה. יש לנו עוד כמה נתונים כתוצאה מהנחיתה של ה-Curiosity, שיש עליו שני מס ספקטרומטרים, אחד מהם זה קוואדרופול מס ספקטרומטר והשני זה טיונבל לייזר ספקטרומטר, ומה שהם יכולים לעשות זה בעצם לתת לנו גם ריכוזים של גזים באטמוספירה, אבל גם את ההרכב האיזוטופי של גזים. והם מדדו את ההרכב האיזוטופי, ואני אכנס בקצרה לאיזוטופים בהמשך. אפשר לחשוב על זה כעוד, חוץ מזה שאנחנו יכולים למדוד את ריכוז ה-CO2, אנחנו יכולים למדוד עוד שתי תכונות של CO2, שזה בעצם יחסי איזוטופים של פחמן, ויחסי איזוטופים של חמצן. וזה איזשהו נתון שאני אשען עליו בהמשך בשביל לנסות להבין מה קרה לאטמוספירה ובאיזה שלב בהיסטוריה של מאדים זה קרה. יש, אז כמו שאמרתי, מאדים הוא כוכב לכת מאוד קר, אבל זה לא שאין עליו מים, יש עליו מים בצורה של קרח, הם נראים בכתבים, כאן אנחנו רואים את הקוטב הצפוני, ויש שם כיפת קרח די גדולה. מה שאתם רואים, הקווים האלה זה צורות שנוצרות כתוצאה מהרוחות שם בסביבה. זה מייצר איזשהם חילופים בין קרח לבין קרקע ואבק. אבל זה, אפשר לומר שזה באמת קצה הקרחון,
כי חוץ ממה שיש על פני השטח של מאדים, שזה יחסית מעט מים, יש לנו הרבה מאוד עדויות לזה שיש קרח מתחת לפני השטח במאדים. זה אחד מהחלליות שנחתו, זה נקרא הפיניקס, הוא לא יכול לזוז, הוא עומד במקום. הייתה לו כף כזאת שהוא יכול היה לחפור מסביב עצמו תעלות כאלה, ובתעלות הוא חשף קרח די נקי, כמעט לא מעורבב עם אפר. הקרח הזה כעבור מספר ימים המריא, בעצם התעדה, וזה בעצם מעיד לנו על זה שקרח, משהו שאנחנו יודעים מחישובים בעיקר, קרח לא יציב בפני השטח של מאדים, אבל אנחנו רואים שהוא כן יציב כמה סנטימטרים מתחת לפני הקרקע. אין לנו רק עדויות מנקודה אחת, יש לנו גם עדויות מלוויינים בעצם, שסופרים את שטף הניוטרונים שמגיע מפני השטח, ויכולים ככה בעצם לומר לנו איפה יש הרבה קרח בקווי רוחב הגבוהים, ואיפה יש מעט קרח עד כדי כלום בקווי הרוחב הנמוכים. ואנחנו רואים חוץ מזה גם במקומות שבהם השטף ניוטרונים אומר לנו שצריך להיות קרח, אנחנו רואים שמכתשים צעירים שקרו בזמן המאוד אחרון, זה מ-2008, מאוקטובר 2008, בעצם חושפים קרח, וכעבור מספר חודשים הקרח הזה מתעדה, ממריא ונעלם. כאן אנחנו בינואר 2009, זאת אומרת, משהו 3-4 חודשים אחרי, כבר אין שם קרח. חוץ מהדברים האלה, שזה מטאוריטים שפוגעים, פגעו ממש בזמן האחרון, אפשר גם לראות מכתשים הרבה הרבה יותר גדולים. אין כאן, לא שמתי כאן סקאלה, אבל זה משהו שהקוטר שלו הוא כמה עשרות קילומטרים, מכתשים עצומים. ומה שאתם יכולים לראות מסביב למכתש, זה נראה כאילו מה שיצא ממנו נשפך וזרם כאיזשהו נוזל צמיגי. זה בעצם מאוד דומה למה שקורה כשזורקים אבן לתוך בוץ. אז המכתשים מהסוג הזה הם בעצם עדות לזה שהגוף שפגע במאדים פגע בקרקע שמכילה הרבה מאוד קרח. ובאמת אם אנחנו רואים איפה נמצאים מכתשים כאלה ומכתשים מהסגנון הזה, הם נמצאים באזורים בקווי הרוחב הגבוהים. בקווי הרוחב הנמוכים הם לא יוצרים מורפולוגיות כאלה. אבל בכל מקרה, למרות הקרח, המעט קרח בפני השטח והרבה קרח בתוך הקרקע, מאדים היום הוא מקום מאוד מאוד יבש. אבל יש לנו הרבה מאוד עדויות, ולזה אני אכנס כרגע, שבעבר היה הרבה יותר רטוב במאדים. ורעיונות על זה שהיה רטוב יותר במאדים יש עוד מהמאה ה-19. זאת איזושהי מפה של ג'יובאני סקיאפרלי, שבערך ב-20 שנים של תצפיות בטלסקופים מכדור הארץ, סרטט איזושהי מפה של מאדים, שהוא חשב שהוא רואה בה כל מיני תעלות. היו גם רעיונות בשלבים מסוימים שזה בעצם תעלות השקיה של איזשהו מין אינטליגנטי שחי שם. מה שהוא ראה, התצפיות בעצם, כל מה שהוא יכול היה לראות היה הבדלים בצבע של פני השטח. ולפי ההבדלים האלה בצבע של פני השטח היה נראה לו שהחלק הדרומי שהוא יותר כהה, הוא איזה מין ים דרומי, כאן המפה הפוכה. כמו שזה מארי אוסטרלי, זה ים דרומי. ובגלל שזה יותר כהה, זה היה נראה לו כמו איזשהו ים, בעוד שהחלק הצפוני היה, הוא בהיר יותר, והיה נראה לו כמו אזור יבשתי בעיקר. בעצם המצב הוא הפוך לגמרי, החלק הצפוני, למרות שהוא מחזיר יותר אור, למרות שהוא בהיר יותר, הוא החלק העמוק, כמו שראיתם קודם, בעוד שהחלק הדרומי זה אזור גבוה, זה איזשהו פלטו גבוה. אבל חוץ מהתצפיות האלה מטלסקופים מכדור הארץ, יש לנו הרבה מאוד תצפיות מלוויינים שמקיפים את מאדים. אנחנו רואים שם מערכות של נחלים שזורמים אחד לתוך השני, מתנקזים לתוך מכתשים שנוצרו כתוצאה מפגיעה של מטאוריטים, ממלאים אותם, פורצים את אחת מהדפנות וזורמים למקום הנמוך הבא ומייצרים אגם נוסף. מורפולוגיות כאלה של, כאן סימנתי את חלק מהם כדי שיהיה קל לראות, אבל יש אותם פה בכל האזור הזה. מורפולוגיות כאלה של נחלים שזורמים אחד לתוך השני, מתנקזים אחד לתוך השני, זה משהו שאנחנו מכירים אותו היטב מכדור הארץ, ובאמת זה תצלום לוויין מנבדה. ומה ש...
מה שעוד מעניין זה שהמורפולוגיות האלה הן שונות כפונקציה של כמות המים שזורמים. זאת אומרת, באזור טרופי הן תיראינה אחרת מאשר באזורים מדבריים. ובמאדים הן מאוד מזכירות את המורפולוגיה שאנחנו רואים באזורים מדבריים בכדור הארץ. זאת אומרת, שיש זרימה של מים, הייתה זרימה של מים, סליחה, ואני מיד אדבר על הגיל, הייתה זרימה של מים, אבל בערך שוות ערך למה שאנחנו רואים באזורים היבשים ביותר בכדור הארץ. מבחינת התפרוסת המרחבית של המערכות נחלים האלה, אנחנו בעצם רואים שהם מתרכזים במין רצועה כזאת, שבגדול היא בין 40, בין פלוס מינוס 40 מעלות מקו המשווה, אבל לא בדיוק. ונראה שהיא יושבת על, פחות או יותר על הגבול בין החלק העליון, הדרומי, הגבוה, לבין החלק הנמוך יותר הצפוני. עוד דבר שאת זה אי אפשר לראות מהמפה הזאת, אבל אני יכול לספר לכם שניתן לתארך את או ללמוד משהו על הגיל של האזורים שבהם נמצאים הנחלים האלה, על ידי זה שאנחנו סופרים את מספר המכתשים עליהם. ככל שהשטח הוא יותר עתיק, ככה מספר המכתשים עליו יותר גדול, הוא צבר יותר פגיעות של מכתשים עם הזמן. זה נותן איזשהם גילאים יחסיים, ואז באמצעות מודלים שבעצם מנבאים את כמות שטף המטאוריטים שמגיע לכוכב הלכת, אפשר להוציא מזה גם גילאים, איזושהי הערכה לגילאים אבסולוטיים. הגילאים שעליהם מוצאים את המערכות נחלים האלה הם בערך לפני 3.7 מיליארד שנה, פלוס מינוס 200 מיליון שנה. זאת אומרת שהפעילות הזאת, הפעילות המימית הזאת, הפעילות הנחלית הזאת, זה גם משהו מאוד מאוד עתיק, והוא פחות או יותר שווה זמן לפעילות הגעשית שתיארתי קודם. אנחנו רואים עוד עדויות, למשל אנחנו רואים דלתאות של במפתח של נחלים, במקום, זה גם משהו שאנחנו מכירים אותו היטב מכדור הארץ, במקום שבו הנחל מעיט בעצם, האנרגיה של הזרימה יורדת והוא מפיל את הסדימנט, את המשקעים שהוא סוחב, הוא סותם את התעלה של עצמו ולכן התעלה מתחילה לנדוד, וזה מייצר מורפולוגיות של דלטה שאנחנו מכירים היטב מכדור הארץ ורואים גם כאלה במאדים. אם אנחנו מסתכלים על התפרוסת של הדלתאות, הן יושבות על הגבול בין החלק הדרומי לבין החלק הצפוני, מה שגרם לחוקרים מסוימים להציע שבעצם בחלק הצפוני היה פעם ים. זאת אומרת, נחלים הגיעו מהחלק הדרומי לחלק הצפוני, וברגע שהם נכנסו לגוף מים גדול והמהירות הזרימה העתה, נשרו מהם המשקעים ונוצרו מבני הדלטה האלה. וזה שזה בעצם, שהדלטאות יושבות על הגבול הזה, בין האזור הגבוה לאזור הנמוך, בעיני רבים זה עדויות לא רעות לזה שלפחות באופן זמני היה כאן גוף עומד של מים. אז העדויות הלווייניות למים זה לא העדויות היחידות שיש לנו, יש גם עדויות מפני השטח, מהרכבים והחלליות האחרות שנחתו בפני השטח. כאן אנחנו רואים צילום של קונגלומרט שמורכב מאבנים חלקות, מחלוקי נחל בעצם, זה במאדים, זה סלע דומה בכדור הארץ, ובעצם התהליכים שלוקחים אבנים בגודל של יותר מסנטימטר ומחליקים אותם, זה רק תהליכים של גלגול בנחלים. רוח לא יכולה להרים גרגירים בגודל כזה. אז בעצם יש לנו כאן עדות מפני השטח של מאדים, לזה שזרם פה בעבר, היה כאן איזשהו נחל שהסיע את האבנים האלה. אנחנו רואים במקומות אחרים במאדים, זה מהמרס אקספלוריישן רובר, זה מקיוריוסיטי, מהמרס סיינס לאבורטורי הכי חדש, זה מאלה שנחתו ב-2004, ושאחד מהם עדיין פועל. אנחנו רואים מה שנקרא ריפל מרקס, או גלונים, וזה בעצם תצורות סדימנטריות שמראות לנו על זרימה של מים. חוץ מזה אנחנו רואים עדויות לריאקציה של תמיסות עם הסלעים, אנחנו רואים כל מיני תלקידים שנוצרו כתוצאה מריכוז של חומרים מסוימים על ידי תמיסות, אנחנו רואים
חללים שנוצרו כהמסע, שנוצרו כתוצאה מהמסע של חומרים מסוימים על ידי תמיסות. כך שבעצם יש לנו אוסף גדול של עדויות גם בפני השטח, שבעבר של מאדים הייתה יותר פעילות מימית. חוץ מזה אנחנו מוצאים מינרלים מיוממים. זה בעצם מינרלים שמכילים מים במבנה הגבי שלהם. לרוב מה שמוצאים במאדים זה מינרלים של סולפט, אז צורה מחומצנת של גופרית, וכל מיני מינרלים חרסיתיים, כמו המינרלים שמרכיבים את הקרקעות שלנו. המינרלים האלה הם תוצרי בליה של מינרלים שמתגבשים מלווה. הבליה הזאת היא בליה בתמיסה. ועצם זה שמכילים מים גם מעיד על נוכחות של תמיסה בזמן ההיווצרות שלהם. אתם רואים את התפרוסת המרחבית שלהם. זה בעיקר מראה לנו ש... זאת אומרת, זה לא מתנהג כמו התפרוסת המרחבית של הנחלים והאגמים והדלתאות. בעצם בכל מקום שבו הסתכלנו על מאדים מבעד למעטי האבק, במקומות שבהם, המקומות שהם לא מכוסים באבק, נמצאו מינרלים מיוממים. זאת אומרת שהנוכחות של תמיסות, או לפחות כמות קטנה של תמיסות, זה משהו שהיה פחות או יותר על פני כל פני השטח במאדים. אז אם לסכם, אז יש לנו עדויות גיאומורפולוגיות, טקסטורליות מפני השטח ומינרלוגיות למים על פני השטח של מאדים, בעיקר בקווי רוחב נמוכים ובאזורים שהגיל שלהם הוא יותר מ-3.7 מיליארד שנה. אז פעילות מימית במאדים בעבר המאוד רחוק שלו. עכשיו, זה שבמאדים היה רטוב יותר בזמנו, גרם להרבה מדענים להציע שגם היה שם חם יותר בעבר. זה איזשהו תמונת אומן שקצת נסחף עם הירוק, אבל איזשהו רעיון של איך אולי מאדים יכול היה להיראות בעבר שלו, אם באמת הוא היה יותר חם. הבעיה עם התמונה הזאת נובעת ממה שאנחנו יודעים על השמש שלנו. או על כוכבים מהסוג של השמש שלנו. כוכבים מהסוג של השמש שלנו הם הולכים ונהיים בהירים ככל שעובר הזמן מרגע ההיווצרות שלהם. שבעצם השמש, כוכב כמו השמש, הוא בערך ב-25% פחות חזק, או פחות, פולט פחות קרינה, כשהוא מתחיל מאשר השמש שלנו היום. זאת אומרת ש... בתקופה שבה אנחנו מדברים, שעליה אנחנו מדברים על פעילות של נחלית במאדים, בעצם מאדים קיבל 20% פחות קרינה ממה שהוא מקבל היום. וכבר היום אנחנו יודעים שהוא מקבל 44% פחות ממה שהוא קיבל בעבר. ממה שכדור הארץ מקבל. עכשיו, אם אנחנו עושים איזשהו מאזן אנרגיה בסיסי בין מה שנלכד על ידי פלנטה, על ידי החתך של הפלנטה, של כוכב הלכת, לעומת מה שנפלט באנרגיה תרמלית מכל פני השטח של כוכב הלכת, אנחנו יכולים בעצם לחשב מה אמורה להיות הטמפרטורה הממוצעת בפני השטח, כפונקציה של זמן, כשבעצם הדברים שמשתנים, הדבר שמשתנה עם הזמן, זה ה-L נוט הזה, שזה הלומינוסיטי, עוצמה של השמש בעצם. אז העוצמה של השמש הולכת ועולה עם הגיל. אנחנו נמצאים היום פה, 4.5 מיליארד שנה אחרי היווצרות מערכת השמש. ואנחנו יכולים לראות שבעבר, אנחנו מדברים על לפני כמעט 4 מיליארד שנה, פחות או יותר פה, הטמפרטורה הממוצעת במאדים צריכה הייתה להיות בערך מינוס 70 מעלות צלסיוס. אבל אנחנו יכולים לדעת שהחישוב הזה הוא אמנם חישוב מאוד מאוד פשוט, אבל הוא לא לחלוטין שגוי, כי אנחנו מצליחים לשחזר את מאדים היום בצורה די טובה. אז מעניין לראות שמאדים היום, הטמפרטורה הממוצעת היא בערך מינוס 50 מעלות צלסיוס, כשאנחנו בעוצמה של השמש נוכחית, ומעניין לראות שגם אם אנחנו נגלגל את השעון קדימה, אפילו... כשהשמש תהיה בת 10 מיליארד שנה, והשטף הקרינה יהיה בערך פי 2 ממשהו היום, מאדים עדיין לא יגיע לטמפרטורה של ממוצעת,
טמפרטורה ממוצעת זה חשוב, של 0 מעלות צלסיוס. זאת אומרת, הוא אף פעם לא נגיע שם לסיטואציה שבה מים זורמים על פני השטח באופן קבוע. אז אם לא היום ולא בעתיד כשיהיה יותר חם, אז איך זה יכול להיות שמאדים היה, שהשמש תהיה יותר חמה, איך זה יכול להיות שמאדים היה חמים יותר ורטוב יותר כשהשמש הייתה חלשה יותר? אז התשובה לזה היא בעצם אפקט החממה. החישובים שראיתי לפני רגע הם בעצם תחת ההנחה, פה החלק התחתון של המעטפת הכחולה הזאת זה בלי אטמוספירה, והחלק העליון של המעטפת הזאת זה עם האטמוספירה הנוכחית של מאדים, שהיא מאוד מאוד דקיקה והיא לא לוכדת הרבה מאוד מהחום שמנסה לברוח ממאדים. בעצם אם אנחנו משנים את המסה של האטמוספירה, אנחנו יכולים ללכוד הרבה יותר מהאנרגיה הטרמלית שמנסה לברוח מפני השטח. והאופן שבו אפקט החממה עובד, אתם רובכם בוודאי מכירים את זה, האטמוספירה בגדול היא שקופה ומעבירה קרינת שמש בצורה כמעט מלאה. חלק מהקרינה מוחזרת בחזרה לחלל. מהקרינה שעוברת דרך האטמוספירה, חלק מוחזרת על ידי פני השטח, במיוחד אם פני השטח הם בהירים, אבל במאדים פני השטח הם כהים, אז רוב הקרינה הזאת נספגת בפני השטח, ובעצם נפלטת כאנרגיה תרמלית. זה מחמם את פני השטח ונפלטת אנרגיה תרמלית. האטמוספירה היא שקופה לאנרגיה סולארית, אבל היא לא שקופה לאנרגיה תרמלית. זאת אומרת, הגזים באטמוספירה בולעים את חלק מהחום הזה ופולטים אותו בחזרה בשני הכיוונים. וזה מחזיר את חלק מהאנרגיה התרמלית בחזרה לפני השטח. ככל שהאטמוספירה היא יותר אטומה מבחינה אופטית, ככה אנחנו מחזירים יותר מהקרינה הזאת חזרה לפני השטח ומחממים יותר את פני השטח של כוכב הלכת. וזה בעצם מה שהמין האנושי עושה היום בכדור הארץ. אנחנו מוסיפים CO2 לאטמוספירה, CO2 הוא גז חממה, אנחנו מעלים את העובי האופטי של האטמוספירה, וככה אנחנו בעצם גורמים להתחממות גלובלית שאתם בוודאי כולכם שמעתם עליה. אז בעצם, אוקיי, ובלי אפקט החממה, הטמפרטורה הממוצעת של כדור הארץ הייתה מינוס 20 מעלות צלסיוס. כך שבכדור הארץ, אפקט החממה שהוא בעיקר על ידי CO2 ועדי מים, אחראי לחימום של כ-35 מעלות באופן ממוצע. זאת אומרת, אנחנו יכולים לפתור את הבעיה הזאת, את הפיינט יאנג סן פרובלם של למאדים, אם אנחנו לא מניחים שהאטמוספירה היא כמו האטמוספירה של היום, אנחנו מרשים לאטמוספירה להיות יותר מסיבית, להכיל יותר CO2, פלוס או מינוס גזי חממה נוספים. אבל בעצם אנחנו צריכים כמויות הרבה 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 יותר גדולות של CO2 ממה שיש באטמוספירה הנוכחית. אוקיי, אז התמונה הזאת של מאדים יותר חם ויותר רטוב היא תמונה אפשרית, כל עוד האטמוספירה מכילה בין בר אחד, שזה בערך המסה של האטמוספירה שלנו, של כדור הארץ, לבין 10 בר של CO2. ואז בעצם השאלה היא איך אנחנו עוברים מתמונה כזאת של מאדים שהוא יותר חמים ויותר רטוב עם אטמוספירה מסיבית למצב היום שבו קר, יבש, אטמוספירה מאוד דקיקה. איך אנחנו בעצם מגיעים מכאן לכאן? אז בעצם יש לא מעט תהליכים שאפשר לאבד בעזרתם אטמוספירה, לאבד בעזרתם גזים מהאטמוספירה. מטאוריטים שפוגעים בפני השטח, אם הם מספיק גדולים או מגיעים במהירות מספיק גבוהה, הם מספקים מספיק אנרגיה למערכת כך שגזים יוכלו לעבור את מהירות הבריחה משדה הכבידה של כוכב הלכת ולברוח לחלל. הגזים הקלים, כמו מימן וכמו הליום, יש להם התפלגות מהירויות כזאת בחלק העליון של האטמוספירה שהוא מאוד מאוד חם, יש להם התפלגות מהירויות כזאת שמאפשרת להם, אם הכיוון שלהם נכון, מאפשרת להם לברוח משדה הכבידה. אבל זה שוב רק מימן והליום, אפילו בשדה כבידה יותר חלש כמו זה של מאדים.
חלק מהגזים באטמוספירה יכולים לקפוא בעצם, או לשקוע כנוזל. מים כמובן יכולים ליצור קרח, CO2 גם יוצר קרח. חלק מהגזים יכולים להגיב עם פני השטח, למשל חמצן מגיב עם מינרלים שמכילים ברזל בפני השטח, מחמצן את הברזל, מייצר חלודה בעצם, וככה החמצן יוצא מהאטמוספירה. CO2 יכול להגיב עם תמיסות מסוימות ולהשקיע מינרלים קרבונטיים, וכך לצאת שה-CO2 יצא מהאטמוספירה וכולי. ויש לנו תהליכים של בריחה אטמוספרית לחלל, שהם לא כתוצאה מהתפלגות המהירויות של החלקיקים באטמוספירה העליונה. בעצם התהליכים האלה, אוסף התהליכים הזה נקרא non-thermal escape, והם כתוצאה מקרניים קוסמיות ובעצם חלקיקים אנרגטיים שמגיעים מהחלל. הם יכולים לינן לתת מטען בעצם למולקולות, זה לא מולקולות בגובה הזה, זה אטומים, לאטומים שבאטמוספירה, והחלקיקים הטעונים עכשיו יכולים לברוח לחלל אם לכוכב הלכת אין שדה מגנטי. למה אם אין שדה מגנטי? אם יש שדה מגנטי, אז החלקיקים הטעונים נעים לאורך קווי השדה המגנטי וחוזרים בחזרה לכתבים. וזה מה שקורה בעצם בכדור הארץ. בכוכב לכת שאין לו שדה מגנטי, ולמאדים כיום אין שדה מגנטי, החלקיקים הטעונים בעצם נקטפים על ידי רוח השמש. רוח השמש שעוברת ולוקחת איתה חלקיקים טעונים. וככה ניתן לאבד אטמוספירה בקצבים הרבה הרבה יותר מהירים מאשר בריחה טרמלית. אז יש לנו עדויות לפעולה של כל אחד ואחד מהתהליכים האלה, ויש חישובים שמראים שכל אחד ואחד מהתהליכים האלה יכול היה להיות אחראי לאובדן של מספר ברים של CO2 ועדי מים ממאדים. אבל בעצם מה שאני רוצה לשאול זה אם אנחנו יכולים איכשהו להבין את החשיבות היחסית שלהם. זה שכל אחד מהדברים האלה קורה, יש לנו עדויות, השאלה היא אם יש איזשהם תהליכים שהם יותר דומיננטיים באבולוציה של האטמוספירה של מאדים. אז בעצם איך עושים את זה? אז למזלנו אנחנו יכולים להשתמש באיזוטופים. אני אגדיר בקצרה מה הם איזוטופים. איזוטופים הם בעצם אטומים של אותו יסוד, שיש להם אותו מספר פרוטונים, אחרת הם לא היו אותו יסוד, ומספר שונה של ניוטרונים. כאן אנחנו רואים פחמן 12 ופחמן 13, שהם שני האיזוטופים היציבים של פחמן. יש גם פחמן 14 שהוא רדיו-אקטיבי, הוא לא יציב, ולכן הוא לא שורד בסלעים בעצם יותר מכמה אלפי שנים. ומה שאפשר לראות כאן זה שפחמן 12 מהווה בערך 99% מכלל הפחמן במערכת השמש, בעוד שפחמן 13 מהווה כאחוז. כשמסתכלים על יחסי איזוטופים בעצם, שזאת התכונה שאני הולך לדבר עליה בהמשך ההרצאה, נוח לנו להסתכל על יחסי איזוטופים, היחס בין פחמן 13 ל-12 בדוגמה שלנו, בסאמפל, ביחס לאיזשהו רפרנס, איזשהו חומר שהרכב האיזוטופי שלו מוכר, ולהסתכל על זה ביחידות פר מיל, כדי לא לדבר על, אנחנו בעצם, מה שאתם יכולים לראות זה אם אנחנו עושים יחס בין פחמן 13 לפחמן 12, אנחנו נקבל איזשהו מספר מאוד מאוד קטן. במקום להתחיל לדבר על מספר עם הרבה ספרות אחרי היחידה, אם אנחנו מחסירים אחד ומכפילים באלף, אנחנו יכולים לדבר על מספרים שהם יותר טבעיים לנו. וזה נקרא דלטה נוטיישן, יש לנו דלטה C13 ודלטה O18, זה בעצם שם נרדף ליחסי איזוטופים כפול אלף. למה זה מעניין? כי אם אנחנו מסתכלים על במישור של דלטה C13 למול דלטה O18, אנחנו יכולים לראות שלכל אחד מהתהליכים האלה שהראיתי לפני רגע, יש איזשהו חותם איזוטופי אחר. הם משפיעים על האיזוטופים בצורות שונות. למשל, בריחה של פחמן מהאטמוספירה לוקחת את הפחמן הקל, ולכן היא תגרום לכך שהפחמן הכבד יתאסף באטמוספירה. הדלטה C13 של האטמוספירה ילך ויעלה.
באותו אופן שקיעה של מינרלים קרבונטיים הופך את החמצן השאריתי לכבד יותר, אבל את הפחמן השאריתי לקל יותר. אז בעצם אם אנחנו יכולים ללמוד משהו על ההרכב האיזוטופי של האטמוספירה הקדומה, אנחנו יכולים באמצעות ההבנה הזאת על החותם האיזוטופי של התהליכים השונים, לומר איך הגענו מהאטמוספירה הקדומה לאטמוספירה הנוכחית. יש לנו את ההרכב האיזוטופי של האטמוספירה הנוכחית, ובעצם השאלה היא איך אנחנו, מאיפה יש לנו מידע, איפה יש לנו אינפורמציה על ההרכב האיזוטופי של האטמוספירה הקדומה. וכאן בעצם אני רוצה לדבר על עבודה שאני עשיתי על מטאוריט אחד, שבעצם זה סלע שהגיע אלינו ממאדים. הסלע במקור היה 2 קילוגרם, הוא שוגר כמו עוד בערך 130 סלעים כמוהו, מגילאים שונים, שוגר על ידי פגיעה של גוף שפגע במאדים ובעצם שיגר ממנו סלעים, ויש הסתברות מסוימת, לא גבוהה, שחלק מהסלעים האלה יגיעו בסופו של דבר לכדור הארץ. ואנחנו מוצאים את הסלעים האלה, ואנחנו יכולים ללמוד כל מיני דברים על מאדים באמצעות הסלעים האלה. עכשיו, איך אנחנו יודעים שהסלעים האלה מגיעים ממאדים? יש לנו מדידות של ריכוז הגזים השונים באטמוספירה של מאדים. יש לנו גם מדידות של ריכוז אותם הגזים בתוך זכוכית וולקנית, שבעצם זה תוצר של הפגיעה ששיגרה את המטאוריטים האלה, בעצם גרמה להתכה רגעית של הסלע. הסלע בעודו מותח לוחד קצת מהאטמוספירה, וברגע שהוא מתקרר, אותה פיסת אטמוספירה, בעצם בועה של האטמוספירה, לכודה בתוך הזכוכית הוולקנית, בתוך המטאוריט ששוגר. בשניים מתוך המטאוריטים שהגיעו לכדור הארץ, בעצם מוצאים שהריכוזים הם אחד לאחד, כמו מה שנמדד באטמוספירה של מאדים. אז זה שניים, איך קושרים את ה-130 הנותרים לשניים האלה? באמצעות איזושהי אנומליה של הרכב איזוטופי של חמצן, שאני לא רוצה להיכנס אליה כרגע, אבל מה שאפשר לראות זה שכל המינרלים הסיליקטיים, כל הסלעים בעצם הוולקנים שמגיעים ממאדים, יש להם אנומליה איזוטופית של בערך 0.3, בעוד שכל דבר שמגיע מכדור הארץ, אין לו אנומליה איזוטופית בעצם. זה מגדיר את קו הרפרנס. גם כדור הארץ, גם דברים שמגיעים מהירח, כל מיני סוגים אחרים של מטאוריטים, שנגיד שכאלה שמגיעים מחגורת האסטרואידים, יושבים פה במקומות שונים, אבל כל הדוגמאות האלה יושבות על אותו קו, שמגדיר אותן כדוגמאות ממאדים. מה שמעניין, זה שאם אנחנו מסתכלים על מינרלים שניוניים במטאוריטים האלה, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על כל מיני מינרלים שנוצרו כתוצאה מאינטראקציה בין תמיסות לבין המינרלים המקוריים, כמו מינרלים של סולפט, כמו מינרלים קרבונטיים, כמו מים לחודים בחרסיות וכולי, אנחנו רואים שהאנומליה האיזוטופית שלהם היא שונה מהאנומליה האיזוטופית שיש בעיקר הסלע. ובעצם זה מעיד לנו על איזשהן אינטראקציות בין התמיסות האלה לבין האטמוספירה הקדומה של מאדים. למה זה מעיד על אינטראקציה? מכיוון שהאנומליה הזאת היא תוצר של כימיה בפאזה גזית, כימיה של אוזון בפאזה גזית. אז בעצם כשאנחנו רואים איזשהו הרכב איזוטופי אנומלי כזה, ביחס לשאר הפלנטה, זה מצביע לנו על כניסה של חומר שהוא ראה את האטמוספירה לצורך העניין, ראה כימיה של אוזון באטמוספירה. ואני אתמקד במינרלים קרבונטיים מאחד מהמטאוריטים ממאדים, מטאוריט שנקרא אלן הילס 84001, עוד רגע אני אדבר עליו עוד. כמו שאתם יכולים לראות, הם אנומליים ביחס לסיליקטים במאדים, ובעצם זה מה שגורם לנו לחשוב, זה ועוד כמה סיבות שהם מייצגים את האטמוספירה הקדומה. אז המטאוריט הזה קוראים לו אלן הילס, על שם המקום שבו הוא נמצא, באנטארקטיקה, זה אזור שנקרא אלן הילס. הסיבה שמחפשים מטאוריטים באנטארקטיקה, זאת הסיבה.
סלע שחור שנמצא על רקע כזה לבן הוא מאוד מאוד בולט, בעוד שבמקומות אחרים שהם נופלים בכדור הארץ מאוד קשה למצוא אותם. אז בעצם רוב המטאוריטים שיש באוספי מטאוריטים מגיעים או מאנטרטיקה או מהסהרה, בגלל הבדלי הצבעים האלה. ספציפית באזור הזה, באיילן הילס, יש שם תנועה כלפי מעלה של הקרח, והקרח עובר סובלימציה ובעצם מביא איתו מטאוריטים שנפלו על אנטרקטיקה במשך כמה מאות אלפי, עד כדי מאות אלפי שנים האחרונות. המטאוריט הזה ספציפית הגיע לכדור הארץ לפני בערך 16 אלף שנה. אנחנו יודעים את זה בגלל ריכוזים של איזוטופים רדיואקטיביים שנוצרים כתוצאה מחשיפה לקרניים קוסמיות. אז אנחנו יודעים שהוא היה בחלל עד לפני 16 אלף שנה. ככה נראה הגוש המקורי. הגוש המקורי שקל כמעט 3 קילו, 2.9 קילו. לי היו 3 גרם מהמטאוריט הזה, שמתוכם בערך אחוז משקלי אחד, חצי אחוז משקלי עד אחוז משקלי אחד, הם אותם מינרלים קרבונטיים שאני הולך לספר לכם עכשיו. זאת אומרת, מעט מעט מאוד מהחומר שרציתי לנתח בעצם. אלה אותם הקרבונטיים, הם בעצם מין תלכידים, נראים כמו תלכידים של קרבונטיים שהקוטר שלהם הוא בערך 100 מיקרון, משהו כזה. הם מין קטמטמים כאלה, כשיש להם איזשהו, המעטפת החיצונית שלהם, יש איזה פס שחור, אחריו פס לבן ופס שחור נוסף. הפס הלבן הוא קרבונט שמכיל בעיקר מגנזיום, בעוד הפסים השחורים מכילים גם מינרלים של גופרית. אני לא אכנס לזה. באזור של המעטפות האלה היו כל מיני מבנים שהיו כאלה שרצו להגדיר אותם כמאובנים של בקטריות. בעצם באמצע שנות ה-90 היה הרבה רעש ובלגן סביב המטאוריט הזה, כשבעצם היו מדענים בנאסא שטענו שהם מצאו חיים על מאדים הקדום. אחרי זה בעצם הראו שהגופים האלה הם קטנים מדי ביחס לבקטריות שאנחנו מכירים, והראו גם שכל הטקסטורות האלה יכולות להיווצר מכימיה הביולוגית לחלוטין. אז גם על זה אני לא רוצה להתעכב כרגע. אז אני עבדתי על הקרבונטים האלה. מה שלא כתבתי כאן, מסיבה זו או אחרת, זה שהמטאוריט הזה הוא בין 4 מיליארד שנה. ויודעים את זה על ידי תיארוך רדיואקטיבי, והקרבונטים, גם אנחנו יודעים את זה על ידי תיארוך רדיואקטיבי, הם בני 3.9 מיליארד שנה. זאת אומרת שאנחנו, יש לנו כאן מינרלים שניוניים שמשמרים אינטראקציה עם האטמוספירה בתקופה שבה מאדים מראה עדויות לנוכחות של מים, כמו שהראיתי לכם קודם. עכשיו, הקרבונטים עצמם הם בעצם עדות לנוכחות של מים, מכיוון שקרבונטים כאלה לא נמצאים סתם ככה בסלע שהוא סלע מגמטי, סלע שנוצר מהתגבשות של מגמה, אבל מעבר לזה, אתם תראו שהם מכילים עדויות נוספות לזה שהם ראו את האטמוספירה. אוקיי, אז הקרבונטים בני בערך 4 מיליארד שנה, והם מראים אינטראקציה עם האטמוספירה. אז בעצם אנחנו היינו רוצים לקחת את ההרכב האיזוטופי של הקרבונטים האלה, שאנחנו יכולים למדוד אותו, ואיכשהו לקשור אותו להרכב האטמוספרי של להרכב האיזוטופי של האטמוספירה הקדומה. אז איך אנחנו עושים את זה בעצם? בשביל זה אנחנו צריכים להבין איך הם נוצרו. עכשיו, בזמן שאני התחלתי לעבוד על הסלע הזה, היו הרבה מאוד היפותזות לאיך הם נוצרו. לא רוצה להיכנס לזה. אפשר לחלק אותם להיפותזות של טמפרטורה גבוהה ולכאלה של טמפרטורה נמוכה. עכשיו, אם אנחנו יכולים ללמוד משהו על הטמפרטורה, אנחנו קודם כל יכולים להבדיל בין ההיפותזות האלה, וב' אנחנו יכולים, אתם תראו שניתן להגיע להרכב האיזוטופי של האטמוספירה. אז כדי להסתכל על ההרכב, על הטמפרטורה, השתמשתי בשיטה שנקראת Clumped Isotope Geothermometry. בעצם זה מסתמך על הנטייה של חמצנים כבדים, חמצן 18 ופחמנים כבדים, פחמן 13, להידבק אחד לשני, ליצור קלאמפס, יותר ממה שהיינו מצפים
על סמך אם הם היו מחולקים בצורה רנדומלית ב-CO2 או בקרבונט לצורך העניין. הנטייה הזאת היא תלוית טמפרטורה, ובעצם ככל שיש יותר תלכידים כאלה של חמצן כבד ופחמן כבד, ככה אנחנו יודעים שהטמפרטורה הייתה יותר נמוכה. בטמפרטורה גבוהה, בטמפרטורה אינסופית, הם אמורים להתפלג בצורה רנדומלית לחלוטין, ובטמפרטורות נמוכות, בעצם יש יותר מהם ככל שהטמפרטורה יותר נמוכה. עכשיו, ברגע שאנחנו לומדים על הטמפרטורה, אנחנו יכולים לשייך את ההרכב האיזוטופי של, ללכת מההרכב האיזוטופי של הקרבונטים להרכב האיזוטופי של הנוזלים שמהם הקרבונטים נוצרו ומשם לאטמוספירה. וזה בעצם מה שאני אדבר עליו בהמשך. אז התהליך של המיצוי של ה-CO2 מהקרבונטים האלה היה מורכב בגלל הכמות המאוד קטנה של הקרבונטים ובגלל כל מיני זיהומים שנמצאים בתוך המטאוריט. בעצם הייתי צריך לתכנן ולבנות כאן איזשהו מערכת למיצוי של ה-CO2 מהמטאוריט. ה-CO2 זה מה שבסופו של דבר מדדנו עליו את ההרכב האיזוטופי. אז בעצם הכנתי מין סירות קטנות כאלה מזכוכית, שבתוכם ישב בערך מחולק לשלוש, כי הן לא היו מספיק גדולות אחרת, שבתוכם ישב בערך גרם של המטאוריט, ואז היה לי מגנט אחד בתוך זה איזשהו צינור, כל הדבר הזה אטום, והיה תחת וקום איזה זמן, ואז יש איזה מגנטים שבאמצעותם דחפתי את הסירות האלה לתוך חומצה פוספורית, שבעצם המיסה את הקרבונט, שחררה את ה-CO2. ה-CO2 עבר ביחד עם כל מיני זיהומים וגזים אחרים דרך איזושהי מלכודת במינוס 120 מעלות, שלחדה גם עדי מים וגם כל מיני גזים גופריתיים ודברים כאלה. ובסוף תפסתי אותו בחנקן נוזלי, ומשם זה העברתי את זה למדידה על מס ספקטרומטר. בדרך למס ספקטרומטר הגז עבר עוד איזשהם ניקיונות, ואז הוא הגיע למה שנקרא Dual Inlet Gas Source Isotope Ratio Mass Spectrometer. זה בעצם מס ספקטרומטר שנותן תוצאות ברמות דיוק מאוד גבוהות, שזה משהו שצריך אותו כדי לעשות את המדידה הזאת של ה-clumped isotopes, מכיוון שהריכוז של התלכידים האלה הוא מאוד קטן. כך שצריך משהו שמסוגל למדוד את זה בדיוק גבוה. התוצאה של העבודה הזאת בסוף של דבר התפרסמה ב-PNAS, ואנחנו בעצם מצאנו שהמטאוריטים האלה, סליחה, הקרבונטים במטאוריט נוצרו בטמפרטורה של בערך 20 מעלות. אוקיי, אז כבר אנחנו יכולים להוריד מהרשימה את ההיפותזות של הטמפרטורה הגבוהה, אבל מה שיותר מעניין זה שזה עכשיו מאפשר לנו בעצם לקשור את ההרכב האיזוטופי של הקרבונטים להרכב האיזוטופי של הנוזלים שמהם הם נוצרו, ומשם להרכב האיזוטופי של האטמוספירה. יש איזו תכונה מעניינת של המטאוריט הזה, זה שאם אנחנו מסתכלים של הקרבונטים במטאוריט הזה, אם אנחנו מסתכלים מהמרכז של הקרבונטים ועד לשוליים שלהם, אנחנו רואים גם עלייה בריכוזי המגנזיום, וגם עלייה ביחסי האיזוטופים של פחמן ושל חמצן. עכשיו, ברגע שאני יודע את הטמפרטורה, אני יכול לבנות איזשהו מודל שמסביר את הקו-וריאציה הזאת בין פחמן, חמצן והרכב כימי, ואני לא אכנס לפרטים, אבל כאן אתם יכולים לראות את התצפיות בעצם, הצלבים האפורים האלה והמשולשים אלה התצפיות שלי של הרכב האיזוטופי של חמצן ופחמן, איזשהו פיט ליניארי דרך הדאטה ומודל, שהמודל בעצם הוא של נוזל שמתעדה, מים, תמיסה שמתעדה, ותוך כדי כך מאבד את CO2, ומשקעת קרבונטים, קרבונטים של קלציום, ברזל ומגנזיום, כמו מה שנמצא במטאוריט. ומה שאתם יכולים לראות פה זה שהמודל הזה מתאים לדאטה בצורה כמעט מושלמת. אז בעצם הצורה שבה אני חושב שהקרבונטים האלה נוצרו במטאוריט, זה שהמטאוריט ישב בתוך מתחת, בתוך הקרקע, בעומק של כמה מטרים עד כמה עשרות מטרים, באזור שהיה רווי, זאת אומרת שבאיזשהו שלב היו באזור הזה מים, ואותם המים נמשכו בעלייה נימית כלפי פני השטח, ובעצם התעדו כלפי פני שטח שהם מאוד מאוד יבשים במאדים,
אותו האידוי בעצם גרם לקו-וריאציה האיזוטופית שאנחנו רואים, וזה בעצם מה שמסביר בצורה מאוד טובה את התצפיות. ניתן להגיד עוד כל מיני דברים על משך הזמן שבו זה היה חשוף למים, משך הזמן חייב היה להיות קצר, אחרת אנחנו לא היינו רואים את אותה אנומליה איזוטופית שראינו בהתחלה. אז בעצם אנחנו מקבלים פה איזושהי תמונה של מאגר מים זמני, קצר החיים, שהביא איתו מומסים, וכשהוא התעדה גרם לשקיעה של אותם קרבונטים במטאורית. עכשיו, אם המודל הזה מסביר את הקו-וריאציה שאנחנו רואים במטאוריטים, אז אנחנו יכולים לבוא ולומר בעצם שהתחלנו פה וסיימנו כאן. עכשיו, אנחנו רואים את הקו-וריאציה הזאת, אבל הקו-וריאציה הזאת לא חייבת להגיד לנו שום דבר על זמן, אלא אם כן אין לנו מודל היווצרות. מכיוון שיש לנו מודל היווצרות, אז אנחנו אומרים שאנחנו יכולים להגיד שהקרבונטים האלה הם הקרבונטים הראשונים. ומכיוון שאנחנו יודעים את הטמפרטורה, אנחנו יכולים ללכת מהקרבונטים הראשונים להרכב האיזוטופי של CO2 בשיווי משקל עם הקרבונטים הראשונים. בקרבונט יש פחמן וחמצן, ב-CO2 יש פחמן וחמצן. ריאקציות של חילוף איזוטופי בין הקרבונטים לבין ה-CO2 יכולים מובילים, אם יש מספיק זמן, לשיווי משקל. ובעצם, אם אנחנו יודעים את הטמפרטורה, אנחנו יכולים להגיד בשיווי משקל מה היה הרכב האיזוטופי של הקרבונטים. סליחה, של ה-CO2 בשיווי משקל עם הקרבונטים. עכשיו, ה-CO2 בשיווי משקל עם הקרבונטים זה לא בהכרח CO2 אטמוספרי, אבל אנחנו יכולים באמצעים סטטיסטיים, כשאנחנו מסתכלים על וריאביליות בהרכב האיזוטופי של חמצן במחזור המים בכדור הארץ, אנחנו יכולים ליצור איזשהו מין בוקס פלוט. חיפשתי איך אומרים בוקס פלוט בעברית, ומה שמצאתי זה עלילת קופסה, אני לא חושב שזה הדרך להגיד את זה. אבל בכל מקרה זה נותן לנו את ההרכב האיזוטופי הסביר של האטמוספירה של האטמוספירה של פעם. ואז אנחנו יכולים פה בעצם לראות שני דברים. אחד, זה ההרכב האיזוטופי של האטמוספירה של היום, אנחנו בעצם צריכים להגיע מפה לפה. הדבר השני שהוא מעניין לא פחות, זה שהמספר שהגעתי אליו בסופו של דבר הוא דומה מאוד להערכות של ההרכב האיזוטופי של CO2 וולקני במאדים, שבעצם ההערכות האלה מגיעות מחימום של סלעים מגמטיים בעצם במטאורית אחר לגמרי, שמשם בעצם ההרכב האיזוטופי של ה-CO2 שהשתחרר מהחימום, הם העריכו שזה ההרכב האיזוטופי של CO2 וולקני. אז זה נחמד, בעצם רציתי למצוא מה ההרכב האיזוטופי של האטמוספירה של פעם, ובעצם בדרך גם מצאתי בעצם, זה בעצם מאשש את מה שאנחנו חושבים על המקור של האטמוספירה. האטמוספירה הזאת מגיעה מפעילות וולקנית, מפליטה וולקנית של CO2, אז זה נחמד לראות שההרכב ההתחלתי שלה לפחות הוא דומה להערכות בלתי תלויות של של הרכב האיזוטופי של CO2 וולקני. ובעצם אנחנו רוצים לראות איך מגיעים מכאן לכאן. אז אני מחזיר רגע לכאן את החותמים האיזוטופיים שהראיתי קודם. זה לא כמותי, זה רק נותן איזשהו רעיון לכיוון של דברים של הפרקציונציה, לכיוון של העדפה האיזוטופית. ומה שאתם בעצם יכולים לראות זה שאין הרבה שילובים שמובילים מכאן לכאן שלא כוללים רכיב מאוד משמעותי של בריחה אטמוספרית של פחמן ושל חמצן. אז אם אנחנו חוזרים לתמונה הזאת של קודם, שרצינו לדעת איזה מהתהליכים אחראי לבריחה של עיקר האטמוספירה של מאדים, בעצם אנחנו מגיעים לזה שתהליכי בריחה לא טרמליים, ככל הנראה הם אלה שהובילו לאובדן מרבית המסה של האטמוספירה של מאדים. והסיבה שזה אפשרי, שוב, זה בגלל שלמאדים אין שדה מגנטי. אנחנו יכולים לראות כאן את כדור הארץ עם השדה המגנטי שלו. רוח השמש בעצם, השדה המגנטי דוחה את רוח השמש, אז גם מגיעה פחות קרינה באנרגיה גבוהה שיכולה לינן אטומים בחלקים העליונים של האטמוספירה, וגם אותם אטומים מיוננים לא נקטפים על ידי רוח השמש ועובדים.
בעוד שנוגה ומאדים שלהם אין שדה מגנטי כיום, בעצם רוח השמש חופשייה לקטוף מהם אטומים ויונים. אז למאדים אין שדה מגנטי היום, אבל כן יש לנו עדויות לזה שהיה לו שדה מגנטי פעם. אנחנו יודעים את זה כי אנחנו מודדים שדה מגנטי בסלעים של מאדים, אבל רק בסלעים העתיקים. בסלעים הצעירים יותר אנחנו לא מודדים שדה מגנטי. והשדה, בעצם מהתבוננות על הגילאים של הסלעים שבהם כן מזהים מגנטיזם, אנחנו יכולים לומר שהשדה המגנטי נחבא בערך לפני 3.9 מיליארד שנה. בערך 4 מיליארד שנה. אז בעצם אנחנו יכולים לסרטט איזושהי מין היסטוריה של האטמוספירה של מאדים. בעצם כאן על ציר ה-X אנחנו רואים את הזמן מהיווצרות מערכת השמש ועד היום. כאן אנחנו יכולים לראות את הלחץ החלקי של, CO2, שהוא כמובן המרכיב העיקרי באטמוספירה של מאדים. הפלנטה בהתחלה מאבדת את כל האטמוספירה שלה כתוצאה מפליטות מאוד אנרגטיות מהשמש, ואז מתחילה לצבור אטמוספירה שניונית כתוצאה מפעילות געשית. זה נחמד שזה גם, שאנחנו בעצם קיבלנו לזה עדות עצמאית מהרכב האיזוטופי של הקרבונטים. ואז בעצם מתחיל להצטבר CO2 באטמוספירה. עכשיו אמרנו שבהתחלה השדה המגנטי פועל, ויש פעילות געשית, ולכן CO2 מצטבר באטמוספירה. באיזשהו שלב, לפני 3.9 מיליארד שנה, השדה המגנטי נחבא. ברגע שהשדה המגנטי נחבא, אבל עדיין יש פעילות געשית, יש לנו עדיין הצטברות של CO2 באטמוספירה, אבל בקצב איטי יותר. קשה לראות את זה כאן. הנה, אתם יכולים לראות שינוי בשיפוע. יש עדיין הצטברות, אבל בקצב איטי יותר. יש לנו עדויות אחרות לזה שבשלב מסוים היה פרק זמן של פעילות וולקנית מאוד מאוד קיצונית במאדים, מה שלדעתי העלה שוב את קצב הצטברות האטמוספירה, ובערך לפני 3.6 מיליארד שנה, על פני משהו כמו 200 מיליון שנה, הוולקניזם הלך ונחלש במאדים עד שהוא פחות או יותר נחבא. ברגע שהוא הלך ונחלש, אז זה שאין שדה מגנטי ושיש בריחה לא תרמלית, התחיל לגרום לאובדן של האטמוספירה של מאדים, וכשהוולקניזם הפסיק, אז הבריחה הזאת היא פשוט הייתה דעיכה אקספוננציאלית של, של המסה של האטמוספירה של מאדים. כשבעצם הכרחתי את זה כאן להיות במסה הנוכחית של האטמוספירה של מאדים, שזה לחץ חלקי של CO2 של 0.006 בר. אז בעצם אנחנו, יש לנו איזושהי תמונה סכמטית של ההיסטוריה של מאדים שאנחנו יכולים ללמוד מהמטאורית הזה. אם אנחנו חוזרים להשוואות, בעצם יש לנו הבדל עיקרי בין כדור הארץ לבין מאדים, זה הנוכחות של שדה מגנטי, כשבמאדים השדה המגנטי נחבא בשלב מסוים, בכדור הארץ הוא עדיין פעיל. זה גורם לזה שתהליכי בריחה לא תרמליים הם משמעותיים במאדים, אבל לא משמעותיים בכדור הארץ. וזה בסופו של דבר מוביל להבדלים גם במסה של האטמוספירה, וכתוצאה מכך גם באקלים במאדים, בריאקציות שקורות בפני השטח. ככל שיש לנו יותר מים והטמפרטורה יותר גבוהה, הריאקציות האלה הן יותר חשובות, ולכן זה חשוב מאוד בכדור הארץ ולא חשוב במאדים. ובסופו של דבר גם אנחנו יכולים להסביר את ההרכב האטמוספרי של מאדים, את ההבדלים בהרכב בין כדור הארץ לבין מאדים, על ידי התהליכים שהסברתי עכשיו. בעצם, אם אנחנו מסתכלים על כמות החנקן שיש לנו לעומת מאדים, אנחנו רואים איזשהו גז שהוא מושפע אך ורק מבריחה. החנקן לא יוצא ב-CO2, הוא נמצא שם מההתחלה פחות או יותר, ורק מרגיש בריחה. אז כאן אנחנו רואים את ההשפעה של בריחה אטמוספרית. אני התמקדתי כאן בפחמן ובחמצן, אבל גם חנקן עובר בריחה אטמוספרית. אנחנו רואים CO2, שבעצם בכדור הארץ הוא אחוז מאוד נמוך, ובמאדים הוא אחוז מאוד גבוה, וההבדל כאן הוא בעצם הנוכחות של מים. בכדור הארץ יש לנו מים נוזלים, CO2 מגיב עם סלעים והופך למינרלים קרבונטיים, בעוד שבמאדים, בגלל הבריחה האטמוספרית, אין מספיק, החממה היא לא מספיק חזקה, ולכן אין מים במצב נוזלי בפני השטח, ו-CO2 חופשי
להישאר באטמוספירה ולא להפוך למינרלים קרבונטיים בפני השטח, עד שהוא כמובן בורח בעצמו לחלל. וההבדלים בחמצן הם שוב קשורים לזה שהאטמוספירה של מאדים ברחה והאקלים שם נהיה קר. בכדור הארץ היה לנו אקלים חמים ונעים פחות או יותר על פני כל ההיסטוריה של כדור הארץ, מה שאפשר התפתחות של חיים ובסופו של דבר התפתחות של יצורים שעושים פוטוסינתזה ומשחררים חמצן לאטמוספירה, בעוד שכל החמצן במאדים מגיע מריאקציות א-ביולוגיות באטמוספירה, בעצם מכימיה בפאזה גזית באטמוספירה. אז אם לסכם, האטמוספירה של מאדים הייתה ככל הנראה יותר מסיבית ממה שהיא היום, אם אנחנו רוצים להסביר את הנוכחות של פעילות נחלית ואגמים ומינרלים מיוממים וכולי. כדי ללמוד משהו על איך האטמוספירה הזאת בעצם עבדה, אנחנו רוצים לדעת מה הרכב האיזוטופי של האטמוספירה הזאת. זה משהו שעשיתי אותו באמצעות clumped isotopes מקרבונטים שהם בני בערך 4 מיליארד שנה. ברגע שאנחנו מסתכלים על הרכב האיזוטופי של הקרבונטים האלה, אנחנו בעצם לומדים שאובדן האטמוספירה ממאדים היה בעיקר בבריחה לחלל. ומה שעוזר לנו להבין הבדלים מהותיים בין האטמוספירות של כדור הארץ ושל מאדים. תודה רבה. יש שאלות? אוקיי, השאלה הייתה, מה גורם לזה שלכוכב לכת מסוים יהיה שדה מגנטי ולאחר לא, ומה גורם לזה שאם יש שדה מגנטי פתאום הוא נכבה? אז הסיבה שיש שדה מגנטי זה בגלל זרימה בגלעין של הפלנטה, קונבקציה בעצם בגלעין שהוא מתחתי, הוא עשוי מברזל. חלקו נוזלי, החלק החיצוני שלו נוזלי, והחלק הפנימי שלו מוצק בגלל הלחץ היותר גבוה. אז התנועה, הקונבקציה בעצם מזיזה את החלק הנוזלי ביחס לחלק המוצק, וזה בעצם יוצר מין דינמו. הדינמו הזה זה מה שיוצר את השדה המגנטי. כדי שהדינמו הזה יפעל וייצר שדה מגנטי, צריך להיות, זה מחייב שטף חום מסוים מהגלעין לחלק הסלעי שמעל, למעטפת. אם השטף חום הזה הוא נמוך מדי, אז אין בעצם פעילות של שדה מגנטי. עוד דבר, אם כל הגלעין הוא מותח, זאת אומרת אם אין חלק שהוא מוצק וחלק שהוא נוזלי, גם אין תנועה של אחד ביחס לשני, אין את הדינמו הזה ואין שדה מגנטי. מה בדיוק, למה, האם במאדים הוא כולו מותח או שהוא לא עובר קונבקציה יותר או מה, זאת שאלה שאין עליה עדיין תשובה. אבל בכל מקרה, זאת הסיבה שיש לפלנטה כוכב לכת, אז יש לפלנטה שדה מגנטי. אז במאדים, בשלב המוקדם שלו, התנאים היו מתאימים לקונבקציה בתוך הגלעין ולפעילות של הדינמו הזה, ובאיזשהו שלב זה נחבא. יש מודלים דינמיים שהם מצליחים לשחזר את סדר ההתרחשויות האלה בצורה מוצלחת. המקור של המים שם הוא כמו המקור של המים בכדור הארץ. בעצם כל כוכב לכת שנוצר מקו מסוים, ממרחק מסוים מהשמש והחוצה, הוא בעצם במקום שבו מים הם יציבים כנוזל או כמוצק. אז כתוצאה מההתאספות הראשונית של חומר שבסופו של דבר יצר את כדור הארץ ויצר את מאדים, בין השאר בחומר הזה היו גם מים. והמים האלה משתחררים, הם לכודים בסלע בתור התחלה, המים האלה משתחררים בפעילות וולקנית. ברגע שאני מתיך את הסלע הזה ומייצר ממנו מגמה, והמגמה מתפרצת לפני השטח וזורמת בפני השטח, ברגע שהלווה הזאת מתקרבת לפני השטח, היא בעצם מאבדת את החומרים הנדיפים שבה. יש כל מיני חומרים שפשוט מעדיפים במרכאות להיות בפאזה גזית. CO2, אדי מים, כל מיני גזים גופריתיים וכו' וכו'. זאת אומרת, כשאני מתיך באופן חלקי את אבני הבניין שמהם יצרתי את הפלנטות,
אני בעצם פולט גזים לאטמוספירה, ואחד מהגזים האלה זה מים. לא, זה לא רק מה... יש גם על זה עדיין ויכוחים, כמה מזה מגיע מהמאגרים הראשוניים, וכמה הגיע אחר כך בשביטים. שביטים הם עשויים, חלק ניכר מהמסה שלהם הוא קרח. יש כל מיני הצעות ורעיונות שחלק לפחות מהמים בכל כוכבי הלכת הגיע משביטים שהגיעו בשלב מאוחר יותר, ולא משהו שהיה בפנים. אבל בשנים האחרונות כן מצאו קרבונטים, גם בתצפיות לווייניות וגם כחלק מהחלליות שנחתו, כן זיהו קרבונטים בדרכים כאלה ואחרות. יש שם פחות קרבונטים ממה שאנחנו מצפים, וזו שאלה נפרדת לגבי מה הסיבה לזה. זה שהמים זרמו שם מתי שהם זרמו ביחס לגיל של המטאוריט הזה, זה תומך בזה. זה שהרכב האיזוטופי של הקרבונטים במטאוריט הוא שונה מזה של האטמוספירה, זה מסתדר עם רעיונות על בריחה אטמוספרית וכו' וכו'. אז יש בעצם, מה שניסיתי להציג פה זה את ה... זה רשת של תצפיות ומודלים שהם די תומכים אחד בשני בסופו של דבר, מייצרים לנו איזושהי תמונה של ההיסטוריה האטמוספרית של מאדים והאקלימית של מאדים. הייתה שם איזו שאלה, ראיתי קודם. כבר לא, כן. יש רעיונות, אבל אני חושב התזמון הזה של ההופעה של חיים בכדור הארץ לעומת האירועים האלה במאדים, זה יותר קשור למתי יש משהו שנקרא late heavy bombardment, שזה איזושהי הפצצה מאוחרת של גופים מאוד מאוד גדולים את כדור הארץ. ובעצם הרקורד הגיאולוגי שלנו מתחיל, פחות או יותר, הסלעים הכי עתיקים שאנחנו מכירים הם בני 3.8 מיליארד שנה. אז זה שהעדויות הראשונות לחיים הם בערך מהזמן הזה, זה לא מפתיע. זה הספר שיש לנו, אז אנחנו לא יכולים לקרוא משהו אחר. ואני חושב שזה קשור יותר למתי הפסיקה ההפצצה הזאת, ולא בהכרח לתהליכים במאדים. דרך אגב, התהליכים במאדים יכולים להיות קשורים לאותה הפצצה. זאת אומרת, יש כל מיני רעיונות שהשדה המגנטי נחבא כתוצאה משוקים תרמליים, כתוצאה מהתנגשויות ענק כאלה בשלבים האחרונים של ה-Late Heavy Bombardment. יש חפיפה בין הזמנים של ה-Late Heavy Bombardment לבין מתי שחושבים שנחבא השדה המגנטי. אז הדברים האלה יכולים להיות קשורים אחד לשני, אבל אני לא חושב שדרך... לא יודע אם את רמזת כאילו להגעה של חיים ממאדים, אני לא חושב שזה העניין, אבל הם יכולים להיות קשורים באופן זה או אחר. אוקיי, תודה רבה.